שלום, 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 כאן איבי וולקאפט, היום אנחנו בפרק 2, חלק 3, ליחידת הסאברדוקס. כן, בואו נתחיל. טוב, אם אתה רוצה את המנגו, איבי לורס, מה? אני צריך להביס אותך? לא חשבתי על זה, אבל חשבתי על זה שאתה צריך רק... התפוסתי! וג'ינג'ר סאבר וטייגר ביחד. אוקיי, לא יהיה כזה קל לך למלט. אבל זהו, שאני כבר בורח. רגע. I the one, the one, the one, the one, the one, the one. אני רק צריך לברוח ממנו. אתם באים? כן, תרוץ. כן, אני רץ. זה הזמן לרוץ. נגמרת לי האנרגיה. לינקס. הלינקס הזה פשוט לא נחמד. אני אסתכל במפה מהר. אני חייב ללכת. מה אתה הולך? ברח! נגמרת האנרגיה שלנו מהר, כי אנחנו גורים. כן, אבל לטייגר לא נגמרת האנרגיה, הוא רץ רק כשאתה רץ. טייגר? אוקיי. אנחנו כבר בחצי הדרך שם. רבע. כן, רבע. רגע. I the one, the one, the one, the one, the one, the one, no, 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 no. אנחנו כבר קרובים. הוא רודף אחרינו. הוא שם. אל תשכחו שאני אתפוס אתכם. בואו נברח. אני קרוב. תנס, אפשר להיכנס? אפשר? מה אתה כל כך ממהר? הוא רודף אחרינו. מי זה הוא? החבר שלך? לא, לא הפעם. לא שיחקנו תופסת. התכוונתי לאיבי לורס. מה עשיתם איתו כבר? ניסינו להשיג מנגו, אבל... כשהשגנו, הוא ניסה לקחת את זה, אז ברחנו לו. אוקיי, תעבור. אוקיי, תודה. בואו. רגע, אתה לא חושב על התנין? מה זאת אומרת? איבי לורס בדיוק שם. היי, תנין. מה אתה רוצה, איבי לורס? תן לי להיכנס, לתקוף את הסאברטופים והנמר. אוי לא. תישארו פה. לא, נברח. תזב את עצמך. כן, אתה לא יכול להישאר ככה כל הזמן. מה הולך שם? אם לא תיתן לי להיכנס, תנין, זה יהיה הסוף שלך. מה אתה עושה לי? יבעט בך. בואו נלך לחזור.
היי וילוס. מה אתה רוצה? נברח. היי תנין. היי. מה אתה צריך הפעם? לדעת איך נתגונן מאיביל אורס שעכשיו בדרך. הוא הביס את השומר. אוי לא. איך משכתם אותו בכלל? לא משכנו אותו, ברחנו לו. יצא לנו להגיע לכאן. בטעות הלכתי בדרך הזאת. אוקיי. טוב, בינתיים יש לך את המנגו הכחול? כן. אז בינתיים תן אותו. לתנין. אוקיי. לרוץ. היי, תנין. היי, השגת מנגו כחול? כן, אבל לא השגתי שני. לא צריך, הם רק צריכים את הפירות. באמת? למה לא סיפרת לנו את זה? סיפרת לנו מה שהוא אחר נראה לי. כן. נראה לי, אני לא יודע אפילו למה, אבל הם צריכים רק את הפירות. זאת אומרת שאנחנו רק צריכים לתת לך את זה. כן. אני מביא לך. כך. תודה. אני אשאיר. טוב, הנה, קחו את הצמח. תודה. אנחנו רק צריכים להימלט מאיבילו. מה זה, הוא כאן? כן. ואני רואה כבר תנינים נפצעים ובורחים עם הפצועים. לא טוב. נעזור להם? כן. בוא. איביל אורס, אני לא רוצה לשמוע אותך מקטר, אבל הנמר, לא אכפת לי מה הנמר, תחזיר לו. אוקיי. איביל אורס, טוב, תן לי לעשות את זה. תקבל את זה. בואו תנינים, דרך סודית. אוקיי. רגע, שנייה. חכו. רגע, יש לי בעיות. רגע, שנייה, בעיות קטנות. אני מתתר על העיכובים שם בימים האלה. הם פשוט לא מעניינים אותי, אבל הנה, נמשיך. היי, ולידר סבר, זה בסדר שברחתי פה עם התנינים? למה ברחת איתה? כי איבילורס תקף שם ממש קשה עם הסוסים שלו. אוקיי, זה בסדר. טוב, אתם בטוחים. תודה. ואתם רק צריכים את הפירות, אז הנה. קחו. מה קרה? סיפור ארוך, סברה. תודה. לפחות שריפית אותי. עכשיו תורך. תודה. אבל אתה יודע איך מגדלים את השיניים בשבע עצות? אך תרד מזה. זה לא חשוב. בסה. טוב, לידר סבר, אני יודע שניצחנו הפעם, אבל הסוסים מתגברים על כל הכוחות שלנו ברגע לרגע, אבל גם אנחנו לשלהם, אבל מה נעשה? בשביל זה
נצטרך לצאת לקרב. אנחנו והתנינים. אוקיי, נלך על זה. טוב. את זה נגלה, מה יקרה? עד כאן היה הכל, לייק, סאבסקרייב, תגובה, ויאללה ביי.